המיוחדים והרגישים שהיו לנו. הוא גדל בבנימינה, ובשנת 1968 נהרג אחיו יהודה במלחמת השחרור. את השיר "אין לי ארץ אחרת" כתב מנור כתגובה מאוחרת למותו של אחיו, וב-1982, תקופת מלחמת לבנון הראשונה, הוא העביר את השיר לקורין אלעל, שהלחינה מאוחר יותר גם ביצעה אותו. בדיוק עכשיו קראתי שאתמול קורין אלעל חזרה להופיע אחרי שהיא עברה ניתוח והסרת גידול, הופיעה בהתנדבות מול חיילים. והמילים הבאות מצמררות: לא אשתוק כי ארצי שינתה את פניה, לא אוותר לה, אזכיר לה, ואשיר כאן באוזניה, עד שתפקח את עיניה. אין לי ארץ אחרת.